שלום לכם, ברוכים הבאים לשיעור 6. היום אנחנו נשוחח על כעס, נדבר על היתרונות שלו, כן, יש לו גם יתרונות, ועל החסרונות שלו. אנחנו נבחן יחד היכן פוגש אותנו הכעס בהתנהלות המשפחתית, בינינו לילדים, בין האחים, בין בני הזוג בתא המשפחתי, בעבודה אפילו. אני אציג בפניכם טכניקה לנטרול כעס, היכן שהוא מיותר, לא הכרחי ואפילו מזיק. הייתי רוצה להתחיל בהגדרה של המושג כעס. כעס הוא רגש עז, שעיקרו לעורר את האדם לפעולה תוקפנית ואסרטיבית. הכעס מתעורר לרוב כתוצאה מלחץ, כתגובה ללחץ או לתוקפנות שמופעלים על אדם. לפני שנשוחח על ההיבט השלילי של כעס, בואו נתחיל דווקא מהיתרון שלו. מכיוון שהכעס הוא רגש חיוני עז, הוא עוזר לנו לנקוט בפעולה או להגיב. ולכן, במקום שהוא נחוץ וחיוני, כמו בתחום הישרדותי, אנו נשתמש בכעס כאמצעי לדרבן אותנו. כגון, בתחום הרפואי, כשאנו מבחינים כהורים שנמנע מאיתנו או מאחד מבני משפחתנו, מילדינו, איזשהו טיפול רפואי נאות, הכעס מתעורר, בצדק. אני חושבת שתחום הפרנסה מעורר כעס אצל אנשים רבים, מכיוון שזהו תחום חיוני לקיום שלנו. במקומות האלה לא כדאי לדכא את הכעס, אלא להיות קשוב לו. מכיוון שהוא חיוני ומדרבן אותנו לשמור על רמה הישרדותית תקינה. אבל לכעס יש היבטים שליליים. הכעס מזיק לנו ברמה פיזית. באיגרת הרמב"ם נאמר, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. הכעס מוביל אותנו למחלות פסיכוסומטיות. לחץ דם, כולסטרול, התקפי לב, יותר ויותר מחקרים רפואיים מוצאים את הקשר בין הכעס למחלות. ולכן יש צורך לבצע הגדרה ברורה באילו תחומים הכעס משרת אותנו ושם אנחנו נהיה קשובים לו, ותכף נדבר על שאר התחומים בהם נרצה להתמודד אחרת עם כעס. ישנן טכניקות רבות להתמודד עם כעס. אבל אני אציג טכניקה אחת, מכיוון שהיא פשוטה לביצוע. אתם כמובן מוזמנים לחפש טכניקות נוספות, למי שמכיר יש את הצעדים להתמודדות עם כעס של יוסי שלו, אפשר לחפש באינטרנט. בכל אופן, הכעס בתוך המשפחה הוא הרסני ביותר. הוא פוגע בזוגיות, הוא פוגע באווירה של הבית, והוא פוגע בילדים. כמובן גם בנו. יש לעשות הבחנה. שהאופן שאנחנו נשלוט על הרגשות שלנו שונה מהאופן שנשלוט על התנהגות חיצונית שלנו. וכעס הוא רגש פנימי, אין מה לעשות. מרבית ההורים מבינים שהם יכולים לשלוט בהתנהגות חיצונית. לדוגמה, לשלוט ברצון להרים יד על ילד. או לשמור על שפה נקייה בהתנהלות מול ילד, כמו לא להשתמש בעלבונות וכדומה. מכיוון ששליטה על התנהגות חיצונית היא בחירה ישירה בשימוש בכוח האיפוק, אנחנו נחסוך שפתיים, אנחנו נחסוך שיניים, אנחנו נשלב ידיים, נכניס אותם לכיסים, אנחנו נצליח להתאפק. לפחות אם זה מה שאנחנו רוצים. אבל מרבית ההורים די נתקעים כשעליהם לחפש דרך להתמודד עם הכעס, עם הרגש עצמו. הרי אנחנו לא מתעצבנים, מעצבנים אותנו. אם הילדים יקומו בזמן לגן ולבית ספר, ויתארגנו לבד, ויסדרו את החדרים שלהם, ויתמודדו לבד עם שיעורי הבית, ויצליחו היטב בלימודים, ולא ילכלכו, ולא ירישו, ובן בת הזוג יעזור לנו כל הזמן, ואפילו יזכור להיות רומנטי ואוהב. ובעבודה הכל יזרום על מי מנוחות כל הזמן. מה, לא נשאר רגועים? ודאי שכן. מה לעשות שלא ככה מתנהלים בחיים? בואו נסכם, ונסכים גם, שבהתנהגות חיצונית יש באפשרותנו לשלוט. מה קורה לגבי רגש פנימי? האם ניתן לבחור רגש פנימי? האם ניתן לשלוט בו? או שאנחנו בנויים מכפתורים, וכשהילדים, בן הזוג, המעסיק, הסביבה, whatever, מחליטים על איזה כפתור ללחוץ ואיזה רגש להפעיל אצלנו. לוחצים על כפתור הכעס, מכניסים אותנו. לוחצים על כפתור השמחה, משמחים אותנו. לוחצים על כפתור העצב, מעציבים אותנו. חבר'ה, האם באמת יש לסביבה שלנו כל כך הרבה כוח להפעיל רגש פנימי אצלנו? או שהכוח טמון בנו? אם לא היה ביכולתנו לבחור
או לשלוט ברגש פנימי. לא היה טעם להתחיל את השיעור הזה מלכתחילה, נכון? אחרת, איך אני יכולה להציע פתרון למשהו שאיננו בשליטתנו? ההורים נתקעים במקום הזה, מכיוון שהם מנסים להתמודד עם רגש באופן דומה להתמודדות עם התנהגות חיצונית. פה הם נכשלים. בהתנהגות חיצונית ניתן לבחור טכניקה ישירה של התעמקות שהיא עובדת. אני לא ארים יד על הילד, אני לא אצעק, אני לא אעליב. זה אפשרי לעשות בחירה הגיונית מודעת ולשלוט בה. אך מי שינסה לבחור בטכניקה של איפוק מול רגשות, חבר'ה, אני מודיעה לכם, חד משמעית, הוא ייכשל כישלון חרוץ. שהרי, אם אני רוצה להפליק בישבן לילד הסורר, ומרגישה שאם אני לא אפליק לו עכשיו ברגע הזה, אני פוגעת בסדר הטוב של היקום, כל שעליי לעשות בכדי להימנע מכך, להכניס את הידיים לכיסים ולחרוק שיניים, עד שירגע, נכון? או שאני חשה שממש חיוני לבצע הערכה פסיכולוגית מקיפה על הבעיות של הילד ולהציע תרופות אפשריות לטיפול במחלה שלו. בקיצור, להעיף עלבונות על החוצפן שהעז להכניס אותי. אני שוב יכולה להשתמש בכוח האיפוק ולסתום את הפה, לחשוק את השיניים, לנפח בלון, כל אחד בשיטה שהכי יעילה לו. אבל זה אפשרי עדיין, נכון? אני אספר לכם דוגמה שממחישה את הקושי להתאפק מול רגש. אמא אחת שיתפה אותי ברצונה לקחת על עצמה ניסיון ולשלוט במידת הכעס והצעקות שלה בבית. בכדי שתהיה אווירה רגועה ונעימה יותר. אני אספר לכם כיצד אמא זו תיארה בפניי את היום שבה בעקבות החלטתה זו. היא קמה בבוקר והעירה את הילדים. כמובן שהילדים לא קפצו מיד והתעוררו. נדרשו מספר ניסיונות עד שהועילו בטובם לקום מהמיטה. בתהליך ההתארגנות נשבר כוס. ילד אחד לכלך את הבגדים מיד לאחר ארוחת בוקר. ילד שני לא מוצא נעליים. בקיצור, בוקר טיפוסי. אותה אמא שיננה לעצמה מנטרה שוב ושוב. אל תצעקי, תתאפקי, את מסוגלת. הפלא ופלא. באותו בוקר הצליחה האם לשלוח את ילדיה למוסדות החינוך, ללא צעקות וללא התפרצויות כעס. ואז הגיע הצהריים, האמא אוספת את ילדיה, מגישה ארוחת צהריים, הילדים מתחילים תוך כדי הארוחה להתווכח, ללכלך, ועדיין האמא מצליחה להתאפק ולשנן את המנטרה שלה. תבכי, אל תצעקי, מסוגלת. בערב הילדים אירחו חברים, הבלגן חגג, ובסיומו של יום תוסס, לאחר ארוחת ערב ומקלחות, הילדים סירבו לשתף פעולה ולעלות לישון. בשלב הזה מספרת האמא, היא החלה להתפרץ על ילדיה, ושלחה אותם בצעקות לחדריהם, בדרישה לשקט מוחלט. הכעס שבתוכה גאה והתפרץ. מדוע הניסיון נכשל? זה פשוט מאוד. אם האם בחרה לא לצעוק, לא להכות או לא להעליב את ילדיה, הכוח לעמוד בבחירה זו טמון בכוחה להתאפק. אבל הניסיון להשתמש באיפוק מול רגשות הכעס שתססו בתוכה, מראש נידון לכישלון. אני תכף ארחיב. אני אתן דוגמה נוספת לניסיון להשתלט על רגשות, אבל הפעם מנקודת מבט של הילד. למה הכוונה? אנחנו כהורים פעמים רבות מתנהלים בתחושה שיש לנו איזושהי בעלות על הרגשות של ילדינו. ובכל פעם שילד מביע רגש שלא מוצא חן בעינינו, אנחנו מודיעים לו שזה לא מקובל עלינו. וסוללים את הדרך לחסימה בתקשורת העתידית בינינו לבינם. אחר כך אנחנו מתפלאים מדוע כשהם גדלים, הם אינם מוכנים לשתף אותנו ברגשות או לשוחח איתנו בכלל. לדוגמה, משפחה אחת מתארגנת ליציאה לקראת ביקור אצל הדודה, שהיא האחות של האמא. הילד מודיע, הוא מסרב להצטרף כי הוא לא סובל את הדודה הזו. כמובן שהאמא מיד מגיבה, מתעצבנת על בנה ואומרת, אני לא מוכנה לשמוע דיבורים כאלה בבית שלי. זו אחותי ודודה שלך, ואתה אוהב אותה, ברור? עוד דוגמה טיפוסית נוספת שילדה מסרבת לאכול ואומרת, אני לא רעבה. למרות שארוחת ערב אפילו התעכבה. האם מתעצבנת ואומרת, אל תגידי לי שאת לא רעבה, עכשיו ארוחת ערב וכולם אוכלים ביחד.
או כשהילד מודיע שהוא עייף מכדי לקום לבית הספר, ואנחנו בלחץ של בוקר, כועסים ומסננים, ישבת מספיק שעות בלילה, אין לך שום סיבה להיות עייף, קום מיד ותתארגן. מה בעצם אנחנו משדרים לילדים שלנו כשאנחנו משתלטים להם על הרגשות? אנחנו בעצם חוזרים ואומרים, אתם לא יודעים מה אתם מרגישים, אנחנו יודעים טוב יותר מכם. ואז אנחנו בונים תחושה אצל הילד שאנחנו המבוגרים לא מבינים אותם. חבר'ה, מרבית הילדים שלכם מסתובבים עם התחושה הזו בבטן. אם יש להם משהו לספר, או רגש לשתף, הם פונים לחברים, לסביבה, ולאט לאט מנתקים אותנו מעולמם הפנימי, ומשתפים פחות ופחות בחוויות שלהם. מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים לומר לילד שהוא עייף בבוקר. אני מבינה שאתה עדיין עייף, אך צריך לקום להתארגן לבית ספר. היום בערב אתה יכול לעלות לישון מוקדם יותר ולהשאיר שעות שינה. לילדה שאף פעם לא רעבה בזמן האוכל, נאמר, למרות שאת עדיין לא מאוד רעבה, חשוב לנו לאכול ביחד כמשפחה, ולכן תאכלי אפילו פחות, אבל יחד איתנו. לילד ששונא את דודתו, אפשר להגיד, אתה לא חייב לאהוב את דודה, אבל זו אחותי. וחשוב לי לראות אותה, ושנפגש שני המשפחות יחד ונבלה ביחד. אתה תשחק עם בני דודתך, ואני אשאר לשוחח עם אחותי. הבנתם את העיקרון, נכון? אל תבטלו רגש שהילד מביע. תחליטו במקומו, אל תחליטו במקומו, איזה רגש אתם חושבים שעליו לחוש. תנו מקום לילד לבטא את הרגשות שלו. אפשר להציע פתרון אחר, כמו שהראיתי לכם בדוגמאות קודם, שלא מבטל את רגשות הילד. בואו נחזור עכשיו לסיפור של האמא שלקחה את עצמה אתגר לא לכעוס או לצעוק. ובואו ננתח אותו. מה קרה שם בעצם? מדוע בערב היא נשברה והתפרצה? הרי החזיקה מעמד יום שלם, לא? למען האמת, תשובה פשוטה מאוד. העומס על אותה אימא, ועל כולנו בעצם, בהתנהלות היומיומית הוא רב מאוד. אותה אימא צברה את הכעסים במהלך כל היום ולכדה אותם פנימה. סופו של כעס, במיוחד כשהוא מצטבר לאורך זמן, זה פשוט להתפרץ כמו הרגש. אנחנו לא מסוגלים ולא צריכים לצבור כעסים לאורך זמן, מכיוון שזה באמת מזיק לגופנו ברמה פיזית ממש. מה כן אפשר לעשות בכדי לעזור לאותה אימא לנטרל את הכעס מהתנהלות יומית? אני שאלתי את האימא הזו, תאמרי לי, כשאת מארחת אורחים לשישי שבת, את מנקה את הבית לפני שהם באים? אז היא עונה לי, כן, בוודאי. ואני שואלת אותה, ולאחר שהם הולכים והבלגן חוגג, את שוב מנקה? אז היא עונה לי, ברור, אחרי שבת כזו מוכרחים. ואני שואלת אותה, את כועסת כשעלייך לנקות פעם שנייה בתוך יממה אחת? והיא עונה לי, לא, זה ברור לי שכשאני מארחת תהיה בלגן ואצטרך לנקות שוב. ואז אני שואלת אותה, תאמרי לי, כשאין לך אורחים, ואת סיימת לשטוף, ולאחר שעתיים שלוש, במקרה הטוב, הילדים חוזרים ומחליכים את הבית. את כועסת? היא עונה, האמת שכן. הם ראו כמה קשה ניקטי. הם לא יכולים לשמור על הניקיון שעתיים שלוש במקרה הטוב. ואז אני שואלת אותה, מה ההבדל בין שני המקרים? מדוע בטווח זמן דומה עלייך לנקות פעמיים, פעם אחת את כועסת ופעם אחת לא? אותה אימא חשבה רגע אחד על השאלה, והיא ענתה. כשהזמנתי אורחים, ציפיתי לעבודה נוספת. אז אני אומרת לה, אז את לא ממש כעסנית מטבעך. אם לשני סיטואציות דומות את מגיבה שונה, אז פשוט עלייך להתאים את הציפיות לכל אחת מהסיטואציות, ובכך להימנע מהכעס, ואני אסביר. בואו נצא בהנחת יסוד שילדים הינם יצורים מלכלכים, רעשנים, הרסנים, תוסיפו, חכו, השלימו את החסר ברשימה. אם זו הנחת יסוד שלי, וחלילה אני לא מעודדת לקבל באופן גורף התנהגות הרסנית, זה לא המקום הזה, תפקידי כהורה לעדן ולחנך אותם אחרת, אבל עדיין בהנחת היסוד, ילד הוא יצור רעשן,
בעצמו, הרסן, לפחות ילד חי, כן? אז אני מראש אגדיר ואפנים את ההנחת יסוד הזו. תעשו תרגיל פשוט. בדרך חזרה מהעבודה, תשננו לעצמכם. ילדים עם יצורים מבלגנים, ילדים עם יצורים מלכלכים, ילדים שוברים, ילדים הורסים. כל הדרך חזרה מהעבודה הביתה תשננו, לפחות 200 פעם. כמו בעונשים שנתנו לנו כשהיינו קטנים, זוכרים? תעתיקו פרק 20 פעם, 30 פעם, תעשו את זה. מה יקרה כשתגיעו הביתה? מראש, הציפייה שלכם תהיה למצוא בלגן, ילדים רצים, משתוללים, צועקים. מה קורה כשתיכנסו הביתה אחרי יום עבודה, ויהיה את כל מה שאתם מצפים לו, בלגן, רעש, לכלוך, אז אתם לא תהיו מופתעים, נכון? אתם לא תחסו, הרי ציפתם לזה, לא? ונניח שתיכנסו הביתה אחרי יום עבודה, ויהיה די מסודר, למרות ששיננתם 200 פעם, ילדים מלכלכים, מרעישים, הורסים, והבית יהיה מסודר, יהיה נעים ואפילו רגוע. תראו לכם את ההפתעה שתחושו, את השמחה אפילו. אולי אפילו תבטאו בקול רם את הנחת והשמחה שאתם חשים. יואו, איזה יופי, איזה שקט, איזה נקי, כל הכבוד. איפה בעצם מתעורר אצלנו הכעס? הכעס מתעורר בפער שבין הרצון שלנו למציאות שלנו. חבר'ה, הכעס מתעורר בכל אדם, ללא קשר למעמד כלכלי, ללא קשר למעמד חברתי, ללא קשר למעמד מדיני, ללא קשר לגיל, ללא קשר לכלום. אתם חושבים שאדם עשיר כועס פחות פעמים ביום מאדם עני? ממש לא. הם יכולים לכעוס בדיוק את אותו מספר פעמים ביום, כשכל אחד מהם כועס על הפערים שבחייו בין הרצון למציאות. למשל, אדם עשיר יכול לכעוס על עסקה שהתבטלה למרות שעמל עליה קשות, על המזגן בפרארי שהתקלקל. ואדם עני יכול לכעוס על הבונוס שהתבטל ותכנן לרכוש איתו ציוד בבית ספר לילדים, או על חיוב חשמל גבוה במיוחד. וכולי וכולי. בקיצור, כמות הפעמים שאדם כועס קשורה אך ורק להתאמת הציפיות שלו למציאות. היכן שיש פער בהגדרת הציפיות למציאות, שם מתעורר הכעס. לא שאני חלילה מעודדת אתכם להיות פסימיים. אני מגדירה את זה כך. ההבדל בין אופטימי נאיבי לאופטימי מנוסה. בעל אופטימי מנוסה יודע שהוא עשוי לחזור הביתה ולמצוא את אשתו באפיסת כוחות אחרי יום עבודה ומשמרת שנייה בבית. ויהיה עליו להתגייס ולעזור. בעל אופטימי נאיבי, לעומתו, עדיין מצפה שאשתו תקבל את פניו אחרי יום עבודתו, כאילו הרגע יצא ממספרה, עם חיוך רחב, וניחוחות ארוחת ערב בתנור, אולי אפילו עוגה. בעל אופטימי מנוסה יודע שהוא צריך לקנות מתנה ליום הולדתה של אשתו. בעל אופטימי נאיבי עדיין מאמין שהאהבה שלו לאשתו תבטל כל צורך שלה למתנת יום הולדת. אפרופו בדיחה, איך בעל זוכר את יום הולדת של אשתו? הוא שוכח אותה פעם אחת. אישה אופטימית מנוסה מצפה שהבוקר יהיה מאתגר כל פעם מחדש. אישה אופטימית נאיבית מתעוררת כל יום עם ציפייה, היום זה יתנהל אחרת לגמרי. זוג אופטימי מנוסה מצפה בשנים הראשונות של הילדים למעט מאוד שעות שינה, לפחות אחרי שגידלו ילד אחד. זוג אופטימי נאיבי מאמין שצריכה להיות סיבה ממש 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 טובה, ברמה של סיבה רפואית כמו חיסון או מחלה, שימנע מהם שעות שינה חיוניות בלילה. חבר'ה, אם הניסיון מלמד אתכם שוב ושוב שהילדים יבלגנו וירעישו וינדנדו ולא יכינו שיעורים בשמחה וששון, ובעבודה בדרך כלל מאתגר, והבעל לא תמיד קשוב ועוזר, והאישה לא תמיד נינוחה וחייכנית, שוב, הוסיפו, השלימו, מחקו את המיותר. אז תשבו אחת לשבוע, אפילו אחת לשבועיים, אפילו פעם בחודש, כל אחד והמינון שמתאים. תמצאו את המקומות שמעוררים בכם כעס,
ותתאימו את הציפיות שלכם למציאות. הטכניקה הזו היא יחסית פשוטה לביצוע בהפנמה. שוב, למרות שיש דרכים נוספות בפסיכולוגיה להתמודד עם כעס, אני מאמינה שלרגש יש לפנות באופן עקיף ולא לנסות לשלוט בו בצורה ישירה. אז בואו נסכם שכעס הוא רגש מסוכן מאוד, מכיוון שהוא פוגם בסך הדברים שהכי חשובים לנו. הוא פוגם בזוגיות שלנו, הוא פוגם בילדים שלנו, הוא פוגם בבריאות שלנו. ולכן למען כל אלה נעשה עבודה יסודית. נכין רשימה מסודרת של ציפיות שמעוררים בנו כעס, ונתאים אותה לעובדות החיים. ישנו ציטוט מפורסם שרפול היה אומר לחייליו, אתם תקוו לטוב ביותר ותצפו לגרוע ביותר. אל תפתחו ציפיות מוגזמות. מותר לכם לקוות לטוב ביותר, אבל תהיו אופטימיים בניסיון. כך אתם ערוכים לאפשרות שדברים עשויים להתנהל אחרת ממה שתכננתם או ציפיתם. אנחנו כל הזמן מסתובבים עם רשימת ציפיות מוגזמות. רשימת ציפיות מוגזמות מהילדים הקטנים שלנו, מהילדים המתבגרים שלנו, מההורים שלנו, מבן הזוג שלנו וכו' וכו'. כשציפיות פחות גבוהות, אנחנו מתרסקים הרבה פחות. ואנחנו לא נופתע כל פעם שציפייה לא מתממשת. סוד השלווה טמון בדיוק כאן. כל פעם שמשהו משתבש, מתעורר בנו הכעס, ולכן אנחנו נימנע באופן יזום, דרך עבודה אישית אינטנסיבית, מלהגיע למקומות שאנחנו מופתעים, מוחזבים וכועסים. אין צורך בהתמודדות עם הכעס, אלא פשוט עבודת הכנה טובה, מדי שבוע או שבועיים, זה הכל. חבר'ה, הורים יקרים, צאו לדרך, הכינו את הרשימה האישית שרלוונטית לכם, התאימו ציפיות לעובדות החיים, פתחו אופטימיות מנוסה. בשיעור הבא, שיעור מספר 7 בסדרה, אנחנו נלמד להוביל את ילדינו לעצמאות, בהצלחה ולהתראות.